ואחר כך תמר, ואחר כך תמר. רק אני אומר לך שאתה משוחח כרגע עם טלי מורנו. אף אחד מאיתנו לא אינטליגנט, לא רואה מה קורה מסביב. ובכל זאת. יונית, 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 יונית. אני לא פרנואיד. יונית, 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 יונית. אני חוזר ואומר. לא אינטליגנט, לא אינטליגנט, לא אינטליגנט, לא, לא. אף אחד מאיתנו לא אינטליגנט, לא אינטליגנט, אינטליגנט, מה? אבל אני ברשותך ממש חוזר ומבקש. תשאי לי בכל זאת, טלי, זה חשוב. לא אינטליגנט, לא אינטליגנט, לא אינטליגנט, לא, לא. אף אחד מאיתנו לא אינטליגנט, לא אינטליגנט, אינטליגנט, מה? יונית, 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 יונית. אוי, לא לומר נועס. יונית, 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 יונית. מה קורה איתי כרגע? עצור.